כן, אז מה הנושא? מהי אמונה? מה זה אמונה? אז בעיקרון, הדבר היחיד שכתוב בספר שהוא לא טוב זה על אמונה. הדבר היחיד שאני מוכן להגיד לך זה לא טוב, כי בסוף צריך להגיד משהו שהוא לא טוב. אז אין מה, אז בוא ניקח את כל הלא טוב ולמי שאתה צריך להגיד ככה. כי בן אדם רוצה לאחז במשהו, הוא אומר מה, אז אם הכל טוב אז מה אני אעשה, איך אני אתקדם? אני אומר טוב, אז תילחם באמונה. בסדר, הוא רוצה משהו להילחם בו. הוא רוצה להגדיר את עצמו. אז אם אתה רוצה להגדיר את עצמך, תגדיר את עצמך באמצעות המלחמה באמונה. באמונה, עכשיו אני רוצה להסביר את עניין האמונה. בעיקרון, בן אדם פותח את הדלת של המקרר, הוא מאמין שזה לא יתפוצץ עליו. אוקיי? כל דבר שאתה עושה, זה מאמונה. כשאתה נוסע ברכב, אתה מאמין שהרכב ייסע. כשאתה עוצר באדום, אתה מאמין שאם תעצור, שלא תמות. כי יכול להיות שאולי אם אני אצור באדום, אולי פתאום החליפו את החוקים ולא שמעתי. אולי עכשיו באדום נוסעים. אתה מאמין שלא החליפו את החוקים. עכשיו, העניין הוא שאני בעיקרון נגד אמונה, אבל יש פה שני חלקים. יש את החלק של העולם החיצוני, שבו אתה חייב אמונה לצורך העניין, אוקיי? שבו אתה מאמין, אתה מאמין, אני מאמין, אני עכשיו מאמין שאתה דובר את השפה שלי. אולי הפסקת, אולי אתה לא דובר את השפה שלי, אולי שכחת הכל לפני שנייה, פתאום נכנס לך מחשבה אחרת, הכל יכול להיות. אבל בעולם החיצוני תשתמש באמונה, תאמין מה שאתה רוצה, אבל בעולם הפנימי שבתוכך שם אל תאמין. כאילו בשאלה מי אני, למה אני, איך אני, מדוע אני, בדברים הפנימיים, שם אני לא מאמין, אני רוצה להבין. אבל בדברים החיצוניים, מה אמרו? אמרו ככה אני מאמין, אמרו שמחר יראה את זה, שמה אני מאמין, שאלת קשר, למה לי לריב עם זה? הבנת? מה זה אמונה? ומה זה לא להאמין? לא להאמין? מה זה להאמין? אני אומר רק עליי, ברגע ש... לא, לא, זה לא ככה, זה גם אמונה הרי. בתוך הנפש שלי, מי אמר שזה ככה? אתה שואל שאלה. אחרי זה אומר, זה לא ככה, הנה. גם בזה אני נותן אמון. עוד פעם, אז... אני הבנתי מה זה שאלה. עדיין נפתר לי המקום הזה של האמונה. הוא שואל שאלה אחרת. הוא אומר, הרי כל דבר זה בסופו של דבר אמונה. כי אם לדוגמה אני אומר, אני לא מאמין לזה, אז מה, אז אתה הפוך. גם אם אתה שואל שאלה זה אמונה. כל דבר זה אמונה. נכון. נכון. נכון, אתה צודק. אז תצא גם מהראשון. כאילו, לך עד הסוף, תצא עוד אחד אחורה. לא אומר. הוא אומר, גם אם אני אגיד, אני לא מאמין למשהו, אז אתה נמצא בהפך שלו, זה גם אמונה. אבל זה גם יגיע. מובן שזה גם אמונה. אבל כשאתה בקצה האחרון, אז התנתקת מהכל. כאילו, נגיד, אתה אומר, אני לא יאמין, אני אבדוק בשכל. אבל אז אתה מאמין לשכל. אבל אם אתה צריך לא להאמין לראשון בשרשרת, כאילו, תגלה מה הראשון שאתה, תגלה מה האמונה הכי בסיסית שלך, בצד אחד אחורה. אבל מה המטרה של לא להאמין? יש לך מטרה, לא סתם אתה אומר. אני אסביר, חכה. בן אדם סובל. למה סובל? הוא אומר, זה טוב, זה רע. נגיד, מה טוב זה, למה זה טוב זה רע? הוא אומר, אני פה, זה לא אני, הוא חווה שחסר לו משהו, הוא אומר, עכשיו במציאות אין לי, וזה לא טוב לי, או עכשיו במציאות יש לי וזה לא טוב לי, אוקיי? האמונה הבסיסית ביותר של האדם, זה שהוא מאמין שיש הבדל בין יש לאין. זה אמונה בסיסית ביותר, שהוא מאמין שזה יש וזה אין, והוא מאמין שיש הבדל ביניהם. הוא אומר, הנה יש שולחן, הנה אין שולחן, ויש ביניהם הבדל. זאת האמונה הבסיסית ביותר, ההבדל בין יש לאין. עכשיו אני אומר, תכיר בכך שזאת אמונה, תכיר בכך שזאת האמונה הבסיסית ביותר, ואז כשתכיר בכך שזאת אמונה וזו אמונה בסיסית ביותר, אז תצעד צעד אחד אחורה. אז אתה תצליח להתחבר בתוכך למקום שבו אין הבדל בין יש לאין. כאילו בתוכך יש גם חלק שהוא נמצא לפני האמונה. כאילו אתה מאמין, אתה אומר, יש שולחן, אין שולחן, יש הבדל ביניהם. יש הבדל בין יש לאין. עכשיו, והבן אדם נאחז בזה, הוא בטוח שזה ככה, אבל הוא אומר, אבל למה ככה, אבל למה ככה? כי הוא בטוח שזה קורה, הוא בטוח שזה לא קורה, אבל למה זה לא קורה, למה זה לא קורה, למה גלעד שליט לא בבית? הוא בטוח שהוא לא בבית, הוא מאמין. אבל מה זאת אומרת? יש הבדל אם יש פה גלעד שליט, ואין פה גלעד שליט, יש הבדל, בטוח. אתה אומר, תקשיב, תתבונן בתוכך, תראה שלמרות שיש ואין זה שונה, אף על פי כן אין הבדל ביניהם. מה זאת אומרת אין הבדל ביניהם? יש הבדל ביניהם, וכן נכון. אבל פה זמנית גם אין הבדל ביניהם. תתבונן פנימה ותראה שאין הבדל בין הנפרדות לאחדות. עכשיו, אתה מתבונן עמוק לתוכך, מתבונן בתוכך טוב, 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 מה קורה בפנים, אז אתה פתאום מגלה שגם זה שאתה אומר יש ואין, גם זה אמונה. עכשיו, ברגע שאתה תחווה, תתבונן ותחווה שזה שאתה אומר זה יש, זה אין, זה אמונה, זה ינתק את האחיזה של האמונה בך.
תבין? עכשיו, כי החוויה של הצמצום היא רק בגלל האמונה. אתה מאמין שזה שונה מזה, אז יש לך נפרדות. עכשיו, אנשים כל כך בטוחים שזה שונה מזה, שהוא אומר, למה הוא אומר שאני מאמין שזה שונה מזה? זה שונה מזה. מה זאת אומרת? אתה אומר לי שאני מאמין שאתמול ומחר זה שני זמנים שונים. שני זמנים שונים. מה זאת אומרת שאתה, אני אומר שאתה מאמין שיש הבדל? יש הבדל. כי אתה כל כך בטוח בזה, האמונה הזאת כל כך חזקה, שאתה בטוח שזה המציאות. אבל זה לא מחויב המציאות, זה רק אפשרי המציאות. צעד אחורה עם השכל, עם השכל עצמו תתבונן. ואז קודם כל בשכל עצמו תגלה שאין הבדל בין שניהם, וגם כשתבדוק בלי השכל תגלה שאין הבדל בין שניהם. ואז אתה תהיה בטוח ב-100% שאין הבדל בין שניהם כשאתה לא מאמין. הרעיון הוא להתבונן בתוכך, ואז זה משנה לך את חוויית המציאות. כאילו ללכת למקום שבו עוד אין שום אמונה. כשאין הגדרה, אין אמונה. תסתכל, כל זמן שיש לנו הגדרה, אז יש אמונה, כי אני מאמין שזה שונה מזה. זאת הכוונה אמונה? אמונה פירושו הגדרה, או צמצום, או הגדרה כלשהי. זה שונה מזה. אבל אם אתה תתבונן לתוך ההגדרות שלך, למה אני אומר שזה טוב זה רע? למה אני כועס? למה אני רוצה את זה? למה זה? אתה תלך פנימה, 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 אתה תגיע לנקודה שבה שתראה שזה אחד. ואז זה ישחרר אותך מה שאתה רוצה. אבל זה בהבנה שלך. ביום יום אתה רואה דלת, תאמין שזה דלת. כי אין משהו, בן אדם יגיד לו, אני לא רוצה להאמין שזה דלת, אולי זה לא דלת. אולי זה קיר. אולי הקיר הוא דלת. אתה יכול על זה. אבל אז מה יקרה? זה לא פתר לך כלום. למה זה לא פתר לך כלום? כי החלפת אמונה אחת באמונה אחרת. כאילו, אתה תאמין בכל מה שאתה רוצה, רק תדע שזה אמונה. אם בן אדם נגיד לדוגמה, נגיד, אני עכשיו מאמין שזה דלת ואי אפשר לעבור דרכה, שאפשר לעבור דרכה ודרך קיר אי אפשר. הוא אומר, למה אני מאמין בזה? אולי זה הפוך. אוקיי, אולי זה הפוך, אבל גם אם אתה תעשה הפוך, אז אתה עדיין מאמין. איך שלא תשומם את זה. ואתה עדיין בצמצום, אתה תמיד חווה הבדל. תאמין בכל מה שאתה רוצה, רק תבין, תדע שזה אמונה. כאילו, תלך, שתבין שכל פרספקטיבת הנפרדות שלך היא אמונה, והיא לא מוחלטת. ואז כשאתה בתוכך תתחבר למוחלט, לא תחווה נפרדות. עכשיו, עוד איזו שאלה באמת. שנייה, תסביר. אני באת פה לעניין הזה שבסופו של דבר, כל איזה היקש כזה או אחר שנגיד, הוא יהיה בגדר אמונה בעצם. ועד שלא תתנתק, הרעיון הוא להגיע למקום שאתה מבין שהכל זה אמונה. ואף על פי כן, אתה נוהג, זה בסדר שזה אמונה, אבל אתה מבין שזה אמונה וזה משנה לך בזה. אתה תמיד בלופ של האמונה, אפשר להסתכל על זה, אבל אם אתה יודע שזה לופ של אמונה, אתה תמיד בחלום. תמיד כשאתה קיים אתה בחלום. אתה לא יכול לצאת מהחלום. אם אתה קיים, אתה בצמצום, אתה בחלום, אתה בנפרדות. השאלה היא האם אתה קיים ויודע שאתה בצמצום, בחלום, או שאתה אומר, לא, זה המציאות הבלעדית. כן, אתה לא מחויב, אתה מודע ללא מחויב בעצם. שהכל בעצם זה אופציה, זה אמונה. כן, ואז אתה גם יכול לחוות את זה מבחוץ. בעיני הראשון, עוד איזה חידוד קטן שיש לי, זה הפרעה שם. בעניין האמונה? כן. אוקיי. אני מלביש את זה על... בתורה בו אין פרעה של רבי נחמן, אז מה זה, והצדיק, כי יש לו אמונה שלמה, הוא יוצא, מה העניין, מה זה האמונה שלמה שהוא מדבר עליה? אני אסביר לך. רבי נחמן דיבר הרבה על אמונה, אמר שצריך אמונה וכו' וכו'. לא, מה זה האמונה שהוא מדבר? אני מסביר לך. אבל רבי נחמן דיבר על אמונה שהיא מעל השכל. מה זאת אומרת אמונה שהיא מעל השכל? הכוונה, כשיהיה לך את כל השכל שבעולם, אז תקבל את האמונה הזאת. זה מעל השכל, אתה חייב לטפס בשכל, ושתגיע למעלה, תסתכל מחוץ לשכל, תראה אמונה. זה סתם משהו שהוא הקדיש אותו, בטח, אז לא, מה זה אמונה מעל השכל? פרושו, תשתמש בשכל, תפס עוד שכל, עוד שכל, עוד שכל, עוד שכל, עוד שכל, עד שתגיע לאמונה שהיא מעל השכל. מה זה אומר? מה זה אומר? אני אסביר לך. עכשיו אתה אומר, זה טוב, זה רע. נגיד עכשיו, תן דוגמה לדבר רע. תן דוגמה. באריה נשך לך את הרגל, בסדר? אין רגל. רע לי, אין לי רגל. אני אומר לך, אתה יודע, כרגע יש לך רגל. אין הבדל בין יש רגל, אין רגל. אתה אומר, מה זה? זה משוגע.
רגע, מה הוא אומר לי שאין הבדל? יש הבדל, אני רואה יש הבדל, נכון? אני אומר לך, אתה צריך שיהיה לך אמונה נגד השכל, אמונה מעל השכל. השכל שלך אומר לך שיש הבדל. אני אומר לך שאין הבדל, עכשיו. אתה לא יודע איפה אתה מסתכל על זה. אם אתה אומר שהשכל שלך הוא צודק, אז אתה צריך להאמין לי. אתה מבין? וזה אמונה אמיתית, כי זה 100%. זה יותר חזק משפט. זה יותר חזק מה. אם אתה בטוח... אתה בטוח בזה. שנייה, שנייה. אם אתה בטוח שהשכל שלך, שאומר לך זה יש, זה אין, זה האמת. אוקיי. נכון, אתה צודק, זה השכל, אבל בוא בבקשה תאמין לי למשהו שהוא מעל השכל, למשהו שהוא נגד השכל. אה, אוקיי. אבל אני אומר לך משהו נוסף. שאם אתה תתאמץ מספיק להבין את השכל, אז יתהפך אצלך. אתה תבין שזה אחד בשכל. רבי נחמן אמר, צריך להאמין, אבל לפני כן בטקסט הוא כתב, אין חכם שיתרץ את הקושיות. הוא אמר, אין שם חכם שיתרץ. ובאמת זה בכלל לא שאלות. זאת אומרת, לא שזה, אבל אם אין שם חכם, או אם זה, איך אתה יודע שזה לא שאלות? איך הגעת למסקנה שזה לא שאלות? ולמה שאני אאמין? תשובה, בשכל הפשוט זה נראה לך לא הגיוני, אומרים לך תאמין, זה כמו שאומרים למשוגע, תאמין שלא עודפים אחריך פילים, תאמין. וואי, איזה שכל גדול, איך אני איזה? אמרו, לא, תאמין שלא עודפים אחריך פילים. אתה מבין? עכשיו, בשביל המשוגע, הוא חושב שהוא צריך להאמין שלא עודפים אחריו פילים. אבל בשביל החכם, הוא אומר, לא, באמת לא עודפים אחריך פילים, אתה מאמין שעודפים אחריך. אז במקום להגיד לך, תקשיב, תשתמש בשכל שלך, תבין שלא רודפים אחריך, אתה אומר, אם אני אגיד לו להשתמש בשכל שלו, הוא אומר, החכם אומר, אם אני אגיד למשוגע להשתמש בשכל שלו ולהבין שלא רודפים אחריו פילים, הוא אגיד, מה אתה רוצה מן? אני משתמש בשכל שלי ורודפים אחריי. אתה אומר לו, נכון, אתה אומר לו, נכון, השכל שלך זה, אבל בוא תאמין לי שלא רודפים אחריך. אבל האמונה הזאת היא מעל השכל של, של הנמוך. כי אם הוא ישתמש בשכל שלו, אז הוא יראה, באמת, אז עכשיו הבנתי למה הוא קרא לזה, כי זה לא באמת אמונה. רבי נחמן אמר, תאמין שיש ואין זה אחד. כי אתה לא יכול להבין, אמרו לך תאמין. אבל אם יהיה לך שכל יותר גדול, אתה לא תצטרך להאמין. לכן רבי נחמן אמר, עד בו, ואי ידיו אמונה, עד בו השמש. בהתחלה אתה מאמין, אבל כשאתה מקבל שכל, תאמין שזה ככה. אז אתה מבין. קודם אמן. לא שמתי לב, לא ראיתי את זה. גם אני לא שמתי לב, שאני קראתי בפעם הראשונה את הליקוטי מוהר"ן. הוא רושם בדיוק את זה שיש שם שאלה. בפעם הראשונה שקראתי את הליקוטי מוהר"ן, גם אני לא הבנתי. אמרתי, רבי נחמן היה כל כך חכם, למה הוא בחר להאמין בדבר לא הגיוני? לא הבנתי, כאילו, מה העניין? מה הוא אומר, אני אאמין בזה למרות שזה לא הגיוני. מה, כאילו, למה? בסוף הבנתי שזה שזה נראה לך לא הגיוני זה כי אתה הטיפש. זה הכי הגיוני. הוא אמר לך, תאמין, כי הוא לא, אם הוא אמר לך, בוא נסביר לך, אתה אומר, עזוב, הוא לא מבין מה הוא מדבר. או זה לקח לו יותר מדי זמן להסביר, אבל לא היו מבינים, הוא טוב, תאמין. אבל באמת זה לא אמונה, זה אמת. אמונה כשיש בה אמת, אם אתה מאמין וזה לא אמת, מבין? אז למה לא לתת את הכלים לבן אדם להגיע לאור? ולכן, למה אני בעד רבי נחמן, שהוא אמר אמונה ואני נגד אמונה? כי זה אותו דבר בעיקרון, הוא אמר, תאמין עד הסוף, הוא אמר, תאמין שיש ואין זה אחד,